יום העצמאות, בערוץ הראשון. המסעות בהר הרצל בירושלים. הטקס הסתיים, כמו תמיד, במופע זיקוקי דינור. יצרו את התוכנית אריק איינשטיין, אורי זוהר וצבי שיסל. צילם אדם גרינברג. העוזרים שלו היו אלכס בן רף וגבי לרון. ערכה רותי פרייטג. איפור אניקו ואמירה מחברת מוש. תפאורה זאב ליכטר ורבקה מגן. חשמלאי צורי דורון. מהנדסי קול זלמן נחטיגל, אלי ירקוני, דני קאמר. שריון האווירים תרומת חברת אודיו מערכות סטריאו. אברהם דשא פשנל, הלא הוא פשנל הגדול, הלא הוא מנהל התיאטרון העממי, נתן לנו את הקטעים מן הסרט שבת שלום. עוד תודה אחת לליה ון ליר על עזרתה. החומר הארכיוני הוא של נתן אקסלרוד, חלוץ יוצרי הקולנוע בארץ. ועוד תודה אחת לגרגורי צ'וקראי על קטעים מסרטו בלדה לחייל שתרם לנו שלא בידיעתו. משתתפים טליה שפירה, סימה אליהו, מוטי מזרחי, מוישה לאישקסית, ארט מטרנו, פופיק, ישראל גוריון, דורי בן זאב, זאב ליכטר, צבי שיסל, רפי אדר, אביגדור צברי, גיורא קליין, ציבלה, מוקי, זאב שדמי ובויקו. חוץ מזה משתתפים אלה שתראו בתוכנית. כמו כן משתתפים תקווה מור, דן שילון ושמואל עדי. כתבו את השירים המשוררים יעקב רוטבליט, חיים חפר, נתן אלתרמן, יחיאל מוהר, רחל, אריק איינשטיין. והמלחינים מיקי גבריאלוב, שלום חנוך, לוי שם טוב, דוד זהבי, שולמית ליפשיץ, מרדכי זעירה, יוחנן זרעי. הנגנים הם להקת הצ'רצ'ילים, עמי טרייביץ', רוני דמול, שמוליק בודגוב ומיקי גבריאלוב, שכתב גם את המוזיקה לשירת השוק. הפיקו את התוכנית איציק קול וצבי שיסל. עזר להם רפי אדר, ולשניהם עזר שמוליק בורנשטיין. האחראית על עבודות המעבדה מרים גרוס מאולפני הסרטה בישראל הרצליה, החברה אשר ביצעה גם את ההפקה כולה, נשיאת החברה הגברת מרגוט קלאוזנר. תסריט ובימוי אריק איינשטיין ואורי זוהר. תבלו בנעימים. מחת יאויך. אמרתי, שתוק. אתה בטוח שמתחיל ב-8:20? 100%, כתוב בעיתון וגם הודיעו. לא, אז תגמור, תגמור. כמה זמן עוד יש? חיים, אל תבלע. רחל, מותק שלי, אני חולה על כדורגל, אני משוגע על כדורגל, מה אני יכול לעשות? נותנים לי פעם בשבוע משחק השבוע, תני לי את 40 דקות האלה ואחרי זה אני שלך. גם אני שלך. שתוק. נותנים היום גמר הגביע האנגלי, מנצ'סטר יונייטד נגד ליברפול, תגיד לה. מה היא מבינה? איך נכנס ביום שבת בובי צ'רלטון לתוך ה-16 בין 42 בגילי, חותך מצד שמאל לצד תיזהר, יואבי. אבא, דקה להתחלה. אוי ואבוי לי. רחל, הבוטנים והגרעינים,
במקום. אם הם יתנו פה את המשחק שהם נתנו נגד טוטנאם, יהיה גדול. איזה קונצרט, איזה קונצרט. רחל, אני אוהב אותך. גם אני. שתו, קח גרעיני. שקט בבית! הערב, במקום משחק השבוע, משדר מיוחד. האופרה למרמור מאת פרלש. שפע של תוכניות רדיו וטלוויזיה. אתה הוא הבוחר את הזמן והמקום להנות משידורים. שלם את אגרת הרדיו והטלוויזיה. אל תתבייש, היה עצור. אל תצטער, אם תצטער. זאת היא עונה כזאת חבור, זה רק הסתיו וזה עובר. לך ערירי בליל העיר, הבט לרון, חפש כוכב. מותר מותר גם לצעיר להיות טיפה זקן בסתיו. זה הסתיו עם הענן ועם הרוח המייבר, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צובט בלב. הנה באה בירה כזאת לנערה, שוב אין אומרים היי בובה מותק בואי לרקוד, אלא הביטי ליל סתיווי. אתה צוחק שטויות שטויות מן התרגשות, מה פתאום? אז למה זר סתיווה להיות שלחת לה ילדה שלשום? זה הסתיו עם הענן ועם הרוח המייבר, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צובט בלב.
הנאה, אל תתאדם חבר, היא לא תגרום שום נזקים. תאמר זה גשם לא יותר, אבל הן שנינו זאת יודעים. זה הסתם עם הענן ועם הרוח המייבן, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צופת בלב. היום נכנסת לתוקפה התקנה בדבר חבישת קסדות מגן. אנחנו רואים פה וספאי אחד מתקרב אלינו. סלח לי בבקשה אדוני, תתקרב בבקשה. מה דעתך על התקנה החדשה בדבר חבישת קסדות מגן? קצת כואב הראש, אבל חוק זה חוק, אני יודע. תודה רבה לך. לרגל הצלחת מבצע קסדות מגן, נכנס לתוקפו חוק שריון החזה והגב. והנה אנחנו רואים עוד וספאי מתקרב. סלח לי רגע אדוני, מה דעתך על התקנה החדשה? תראה, זה קצת קשה לי לנשום עם זה, זה ברזל. אבל מה לעשות? חוק זה חוק. שלום. ברגל הצלחת חוק שמירת החזה והגב, נכנס לתוקפו חוק שמירת הגפיים. סלח לי אדוני שאני עוצר אותך, מה דעתך על התקנה החדשה? תראה, זה לא הכי נוח. אבל אותי אל תיקח לדוגמה, אני הייתי בשריון חדומי. חוץ מזה, חוק זה חוק. כן, זה נכון. תודה רבה לכם. תיזהר קצת עם מגה, אתה נוסע עם כאלה ברזלים, תיזהר. ברגל הצלחת חוק שמירת הגפיים, נכנס לתוקפו חוק הגנה. שלום לך אדוני, מה דעתך על התקנה החדשה? סליחה. מה דעתך על התקנה? קצת קשה לי לנשום, קצת קשה לי לחיות, אני יודע, אבל מה? חוק זה חוק. סגור לי בבקשה את הקסדה. וכך הסטטיסטיקה אומנם מוכיחה שכתוצאה מה... אדוני, מה קרה? צמרת לילה לילה כוכב מזמר נומי נומי קביע את הנר נומי נומי קביע את הנר לילה לילה Laila, Laila, it's me et einai Laila, Laila, baderech eilaich Laila, Laila, rachvu chamushi Numi, numi, shlosha parashi שלושה פרשים לילה לילה נומי נומי שלושה Mira, ¡Una!
נעבור לתוכניתנו מה היה קורה אילו. ויצב פרעו לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היאור תשליחו הוא וכל הבת תחיון. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, ותהר האישה ותלת בן, ותר אותו כי טוב הוא ותצפנהו שלושה ירחים. ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומה, ותחמרה וחמר ובזפת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור. הייתה זאת תוכניתנו, מה היה קורה אילו. לי כל גן עושה מזכרת, מן הבית, מן החום, מן העצים יפי צמרת, וזה השלכת בת חלום. מן העצים יפי צמרת, וזה השלכת בת חלום. נשאי ספינה ושוטי, מרבים הכיסופים. לנערה ישוש מרותי, על צבא ואלה החופים. לנערה ישוש מרותי, על צבא ואלה החופים. תחול עיניה כשמיים, מבטה כלהבה. לו אך נשנתי השפתיים, אז ידעתי מה זאת אהבה. מן הבית, מן החור, מן העצים יפי צמרת, וזה השלכת בת חלום. מן העצים יפי צמרת, וזה השלכת בת חלום. טוב ושבוע טוב. הכתבה הראשונה שלנו הערב לקוחה משדה הספורט העולמי. טבלת ההישגים של הספורטאיות מהגוש המזרחי מדהימה משקיפי ספורט מזה שנים. באחרונה הועלו חשדות בדבר קיום הורמונים גבריים אצל הספורטאיות הללו. כתבנו יצא לשטח האימונים של האלופה הרוסית אלכסנדרה זווזדובה. חשבנו שניתקל ביחס עוין מצד האלופה הסובייטית אלכסנדרה זווזדובה ומצד שומרי ראשה הצמודים, אך להפתעתנו הרבה הסכימה האלופה הסובייטית הדגולה לענות לשאלותינו. אני רואה אותה מגיעה ממשטח האימונים שלה. Александра Звездова. Это Нахонский, ки советский спортаёцкий Никеваский, это Хормонский Захарский, Харманский. Это Нахонский? Нет, нет, нет. Это пропаганда американская. Империалистистиска, капиталистистиска. Это саботаж. Они еще... Расцвели легко и остриянно.
אני אישה. לצערנו זמננו תם, אנחנו צריכים לפנות את האולפן למשדר החודשי המיוחד. והערב חלקה השני של האופרה למרמור מאת פרלש. למרמור מאת פרלש. אבנים, זכוכיות, אני לא יודעת מה. איזה מין התנהגות זאת? באמת, באיזה מין, מה יש לכם? מה אתה זורק דברים? ארץ ישראל זישקה, אוי פה בארץ חמדת אבות, תתגשם נא כל התקווה, היי, פה נחיה ופה נחיה, ארץ ישראל, אוי, ידים שתרוצה, ארץ ישראל. אחמד, שוב. من هذا اليهود اللي عندين بابور اللي جابهم سلادك ياتك خدش توتاي اخ يستش في ارض اسرائيل ونزرلاند ارض اسرائيل اي Пан Литво, отчизна моя, ты естеш, як здоровье, ах, Владек, Владек, перец и сраха. Ну, Гриша, еще пшеще, еще пшеще. На, гефил ты фишим, сукарь. Эх, черт твою холера. На, и на алдин бобор или джабом. Лёва! מריומה! מריומה! ארץ ישראל! ארץ הקודש! מריומה ברוך אתה, אדוני אלוהינו שחיינו וקיבלנו והגענו לזה במה. אוי, ברוך אתה מקבץ ישראל, מחזר מהסעוד מדד אליו ועצמנו מדד אליו. ברוך אתה מקבץ ישראל, שלום ולא חזר, ברוך אתה, ארץ המדם, ארץ הקודש! אוי, מריומה, מריומה, ארץ הקודש, ארץ הקודש! No, Vladek, co ty mówisz? Ja nie mogę ma woda by co raka za ty. No, a chszaw kwar i wszar jela lechet przy szumakom. Male reach szel zchuk. We szum? We pelafel? We chilbe? We kolminę cholera. Ja nie mogę ma woda by co raka za ty. Fritzi! Fritzi, wo bist du? Komm doch, Fritzi! Papa! Ich bin doch da, Papa! Ach! Peppi, das ist doch Eretz Israel, Shelanu Palästina. Eretz Israel, unsere Papi. Wo ist der Professor Haberburg? Wo ist Professor Salzburg? Und wer ist der Doktor Salzburg? Doktor Haberburg. Also Doktor Haberburg. Dankeschön, Shelanu Baaretz. Papi? Ja? Sie sind Palästina? Ja. אבל זה הכל חול, פאפה. אנחנו נבריח השממה, דו דום קופ. תראה את היקס. דנקשן, מתשן, מתשן, דנקשן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור לג'אבום. יקפוץ.
Dann kischen mit kischen, Fritzi und Amritzi. Hey, Zakri, Zozo, Albert, nous sommes à Israël. אה, מתחף סקרמפר, עכשיו זה מדינה שלנו, זה דגל שלנו, מה שאתה רוצה שלנו. זו, ז'קלין, ויין אישי! נוסון הישראל. אה, ז'קלין! נו, פריצי, וסאק סטודן, מרוקן. עכשיו יהיה סקנדלים וסקנדלים כל יום. כאינה תרבות, כאינה נימוס. הנה הדין בבור אלי ג'אבום. תשבילי, ג'וגשבילי, מירשבילי, זבתשבילי. אך, אנחנו בישראל. אך, אין קגב, אין קבט. אך, יד יגמר. בארץ חמדת אבות, תתגשם. תפסיקו עם השירה הזאת! אתם חושבים שאם תשירו תקבלו פה טלוויזיה בלי מכס? רגארד גרמפר, רגארד לגרוזי ולכל אלה עולים חדשים מרוסיה. 56? בטח. עכשיו יקבלו מספר לבן, סיכון לזוגות צעירים, מה שאתה רק רוצה. אנחנו פה הקמנו המדינה, אנחנו סבלנו, אתם לא מתביישים אתם? דין בבורי לזבקו. בייסו. ובמה היה איתי? שאתה לא היית? אנחנו פה ישפנו במעברות. אנחנו פה ייבשנו ביצות, שפכנו דם קנטון. ותרזד, אז זה אין סקנדל. זו הגרוז, זה שוויינראי. אנחנו פה בארץ נתנו קצת בוותיקים, יא? בדיוק, ובילארציה מה קיבלנו? יא? אנחנו פה אכלנו, דרק אכלנו, יא? דרק מקליבה! מקליבה! יא? מספר לבן, טלוויזיה, שיקון לצעירים. מה זה פה? Das ist doch ein Schweinereit, oder wird er noch einmal? Die muss ihm Pubadak wie Israel. Also, אנחנו היינו סיירים בבלוג'ה! אנחנו היינו סיירים בבלוג'ה! ובפאקה אל גרבייה! וגם בבלוג'ה אל חפיר! לא! אני, das ist... איפה אתה? היית ב-67? איפה אתה היית ב-47? איפה אתה היית ב-48? איפה היית ב-32? איפה היית ב-28? איפה היית ב-14? איפה היית? תתביישו! אבל אנחנו סבלנו פה 40 שנה במעברות! מספר כחול! טלוויזיה! ראית זאת? אנחנו בנים המדינה וזה בא... תתביישו! רק דקה. היא תביט אליי טובה וחכמה כמו בבן השאר הביתה מן הדרך תחבק אותי אליה בנשימה חמה אמא אדמה היא תגיד אתה עייף מן המסע אל תפחד אני חובשת את פצעיך היא תיקח אותי אליה כשאקרא בשמה אמא אדמה אמא אדמה na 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 na
הביט אליי טובה וחכמה. אישי בר כל כך וכמות תמיד צולחת, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא הקשבתי לכל זמרתך. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי ערירי. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי ערירי. וחי בי הזכר הזה הנוהר, השקט הזה והרוב, ומתק העצב אשר זמרתך ידעה על הנפש לנסוע. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי ערירי. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי ערירי. ויש כי נדמה לי אם רדת היום
לשלוט בדוגת דינדומי. עדיין כקדם קולטת אוזני הלחן המום התמים. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי ערירי. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי ערירי. חרם אשר יוחרם מן האדם לא יפדה מות יומת, וכל מאסר הארץ מזרע הארץ מפרי העץ לאדוני הוא קודש לאדוני. ואם גאול יגאל איש ממאסרו, חמישתו יוסיף עליו. וכל מאסר בקר וצון, כל אשר יעבור תחת השבט העשירי, יהיה קודש לאדוני. לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירן, ואם המר ימירנו, והיה הוא ותומרתו יהיו קודש לא יגאל. אלה הבצוות אשר ציווה אדוני את משה אל בני ישראל בהר סיני. Yalla, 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 y
יצאנו את, חיוור היה הליל, במרחקים הבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן עצורות. ילל אתה ואת הלכת לקרב, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם. יצאנו בה בשעור הצר לקרב, ואת זכרת צחוקנו כמו נחל, ואת זכרת ריקוד מפוחים, ואת זכרת את ערמת השחר ואת מגע ידו של היחיד. ואם נותרת והבדידות חובקת, ואת מוסעת בקרמים לאט, את תחכי על כן כל כך בשקט. נפרדנו וחייכנו במבט, ואם נותרת והבדידות חובקת, ואת מוסעת בקרמים לאט, את תחכי הכן כל כך בשקט. נפרדנו וחייכנו במבט. זה הדבר הכי ישראלי שקיים. גם לך? שמאל, ימין, שמאל! לכוונת המפקד עודד! כולם יעמדו לדום, עמוד, דום! שט! תגיד את האמת, זה לא משמם אותך כל הזמן דום נוח, דום נוח? חזקה, חזקה, בלי סיפור ומעקה, שנחיה... הקצין שלי, הוא רק שלי. שלי, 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 מה לא בסדר? אתה ביקשת דגל כחול לבן. לבן כחול, לבן כחול, אני הדגשתי. אוי, אני לא מאמין. הקונגרס הציוני מחר, ואני תקוע עם 1,000 דגלים כחול לבן. האמת היא, זה נראה לא כל כך נורא.
אוי, פרו ארליך, את אישה אמיצה. במו ידייך התופרת אני ותופרת קבעת גורלו של עם שלם אחרי 2,000 שנות גלות. אם תרצו, אין זו אגדה. מי זה הרצל? מי? אני, מיכלי, אני. אני מעבירה את השאלה לציפה. הרצל היה חוזה המדינה. 10 נקודות! בנימין זאב הרצל היה איש שחזה כבר לפני 100 שנה את הקמת המדינה. הוא ייסד את התנועה הציונית. אני עוד בבאזל יסדתי את ערוץ הילדים. שו, אני ממש התרגשת. רגע, אתה נראה ש... סליחה על השאלה, אבל איפה הזקן שלך? איזה זקן? מה זאת אומרת, איזה זקן? איך זקן? זקן שלך, זקן של הרצל, כמו שבתמונה. איזה תמונה? הוא לא יודע איזה... הנה, הזקן. כן, כן. כשכתבתי את הנאום שלי לקונגרס, פשוט נשפך לי דיו על התמונה, וזה שוב זקן, אין לי, זה סתם לכלוך, זה לא... לא אני. אתה לא יכול אבל ככה להיות בלי זקן. זה בסדר, זה בסדר, אני לא חייב זקן. לא, אז הרצל, הרצל זה אם... תסדרי לו זקן. אף פעם לא יהיה לי זקן. ציונה הראשונה לציון.
פה בראשון לציון. עלו, עלו הצועדים ירושלימה, עלו הבקעתה, ראו הגלילה, ראו את יפי ארץ התנ"ך. ופה אני מוסר לחתן התנ"ך את פרס ישראל. ישראל, ישראל. תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. איך שנגמרת מלחמה יש שיר כזה. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר של אהובה מחכה לך, מי שהוא שר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הוא כותב מכתב, היא עונה שלושה, ככה זה הולך תמיד. הוא שולח שיר, היא מוחה דמעה, מי שהוא שם את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הרחוב יוצא וזורק פרחים, כמה טוב שבא שלום. הנה הם חוזרים, שיהיו בריאים,
שהוא שר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מסביר בדיוקה. היא מחכה אהובה וחוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב.